תגיד לנו את השם, איפה נולדת, מתי, אז איפה? אני רודה פעם רולף ריילינגר, ואני משטוטגרט, ונולדתי ב-1919, והייתי בגרמניה עד 13 אוקטובר 39. עכשיו תלך חלק. לא, השאלה, קודם כל אני פשוט לא הספרתי לי בעצם בדיוק מה אתם מחפשים, מה אתם רוצים לשמוע. אני מעוניינת בהתפתחות התנועתית האישית והיחס לעלייה ואחר כך עלייה. תתחיל, אני אפריע לך במייל את זה. בסדר. איפה למדת? למדת בשטוטגרט? אני למדתי בשטוטגרט, הגעתי בבית הספר עד 36, אביב 36. בית ספר יהודי? לא, רגיל. ועד 36 לא היה בעיה? לא, לא הייתה בעיה, וגם לא הייתה בעיה במיוחד אצלנו, מכיוון שאני חצי ארי. כן, מה שתרומיסטים. אמי הייתה נוצריה. זאת אומרת, לא לפי בכלל, לפי לפי כאן בכלל לא יהודי. אלא מה, שאנחנו לא מבית דתי כמובן, אבל וגם ההורים, כשנולדנו, אחי ואני, אחי היה שנה וחצי יותר מבוגר ממני, החליטו ההורים לחנך אותנו כיהודים, וככה נשארנו יהודים, ומכל הכרוך בזה, בית כנסת חגים, והאימא קיבלה את זה, למרות שהיא אף פעם לא התגיירה. היא לא התגיירה וגם לא, היא נשארה קתולית, אבל רק בזה ששילמה משום מה, משום איזה שהם סנטימנטים אולי, עוד שילמה את הקירכנשטיין, עד מיסים לתני, אבל היא לא, גם לא הייתה דתית קתולית, זה הייתה, ככה שבכלל זה לא שיחק אצלה כל העניין הזה, אלא שהיא הסכימה עם הדעה של האבא, שאנחנו נהיה יהודים, אבא היה יהודי מאיזה כפר קטן בדרום גרמניה, והיה כמו כל היהודים האלה, לא היה דתי, אבל היה יהודי. היה בכל זאת. לא ציוני. לא, בכלל. כן, זה בכלל, זה לא, גם לא הייתה לנו הרבה, זה היה בית מאוד מתפולל, כן, בגרמניה בעצם. גם אמנם הדלקנו חנוכיה, אבל גם, גם, גם. זה בשביל המעוזר, כאילו, אבל... בכל אופן, כן, אז על ידי זה... רגע, אבל המכירים והידידים? גם וגם. גם יהודים וגם לא יהודים, כן? וכל המשפחה של האימא, איך הם קיבלו אתכם? זה היה... תראי, זה אני מתאר שבשעתו, שאבא התחתן עם אמא, לא ראו את זה כל כך בעין אחת. וגם ההפך. האמא סבלה די מנסחת, מהאמא של האבא, שהיא כאילו, כי היא התקבלה כגויטה הזאת שבאה פתאום קרוב. היה זה מעניין שעד כמה שהיהודים האלה היו באמת זירבוד, זה לא דווקא מן האריסטוקרטיה היהודית, אז הם היו נורא גאים על ה... היה להם איזה מין גאווה עצמית כזאת שדחו, אבל זה לא... בכל אופן ההורים לא שמה על הדבר הזה, וזה ככה היה. לא, אבל אחרי עליית היטלר, עוד פעם לא. המשפחה של אימא היו להם... לא, זה קריא, זה בהחלט, אנחנו אחר כך היינו מקובלים בהחלט גם... כבר בתור ילדים, זאת אומרת, אנחנו אף פעם לא הרגשנו כאן איזה שהם תמיד היינו אצל הסבים וההורים של האמא והדודים והיו יחסים מאוד חמים, בהחלט, ועד היום הזה, ועד עדיין נשארו לראות מהצד הזה, משפחה ואיזה בן דוד, הם באו הנה לבקר וככה זה בכלל אין כל זה, היה מקובל עליהם. אבל על ידי זה, זה מסביר גם במשהו קצת אחר כך את הדרך שלי ושל אחי בעיקר, אבל נדבר עליי,
שאנחנו על ידי זה שהם נחשבים בעצם היטלר לחצי ארים, אז חלו במשהו, בכל זאת חוקים אחרים, בבית ספר למשל, כן? אבל זה באותה שעה שאני גמרתי את בית הספר אחרי 10 שנים, לא גמרתי בגימנסיה, רק עד לשנה העשירית, אז אני כבר לא שיחק לגבי, מכיוון שלא רציתי יותר ללמוד. יכולתי אולי להשיג את זה, אבל אני לא רציתי, כי אז כבר היה ברור שנעלה לארץ ונהיה בקיבוץ, והיינו מאוד מאוד מושרשים בתוך התנועה. אתה אף פעם לא התלבטת בנושא של יהדות, לא יהדות? לא, לא, להפך, אני אגיד לך משהו. זה, ההתלבטות הזאת לא הייתה קיימת. אף רגע, מכיוון שמן הרגע שקודם כל ילדנו, אנחנו יהודים. כל הילדות שלנו גם. והיינו יהודים, והלכנו לבית הכנסת, לחגים, ואפילו אמא הקפידה על זה שנלך בשבת. עשו לנו בר מצווה יהודית כמו לכל אחת ואחת וכל זה, ואז כבר בגיל זה של בר מצווה, למשל, אז כבר היינו בתנועה. בתנועת, אז היה קמרדן. קמרדן לא היו ציוניים. הקמרדן לא היו ציוניים, אבל הפלג, זאת אומרת, לא הפלג, אלא אצלנו בשטוטגרד, בדרום גרמניה, אז באופן מאוד די אורגני, בלי פילוגים, בלי שום דבר, הקמרדים עברו לברטלויד, ומשם הבא, אז כבר מיד עם 33, אפילו קצת לפני זה, בחוגים המנהיגים יותר, אבל אצלנו בכל אופן זה היה ברור ב-33, שאנחנו בוחרים בדרך הציונית. והיות ואנחנו אז אני הייתי בן 13-14, אז בשבילנו זה היה מובן שמה שהמדריכים מדריכים כאן לנו לא הייתה כאן איזושהי הכרעה אידיאולוגית. וזה הלך באופן מאוד אורגני. ואז בכלל כבר הבעיה ההתלבטות הזאת בשום אופן לא הייתה קיימת כבר. היו גם אפילו אז עוד אנשים ש... התנדנדו בין היהדות ובין הגרמניות שלהם. אצלנו לא. אצלנו זה ברור, אנחנו יודעים, אנחנו היינו יותר ויותר מה שהדבר הזה יותר התקדם, וגם מה שהחינוך האידיאולוגי יותר אצלנו בכל זאת פעל. אז היינו יותר ויותר גאים ביהדותנו, וזאת אומרת, מכאן ואילך בכלל כבר לא הייתה שאלה. אבל למשל אחרי 35 הפעילו איזה לחצים על אמא שלך מישהו? לא, אף פעם לא. תראי, לא הפעילו לחצים, היא חילקה למעשה עד למותו של אבא, חילקה את הגורל שלנו. בלי כל, בכלל, זה לא, מישהו העלה על הדעת שכאן יכולים להיות התלבטויות. ורק אחרי זה, כן, אביו, הוא נשאר, אולי כאן כדאי באמת לציין קודם כל אנחנו בני זקונים היום. אבי התחתן מאוד מאוד מוכר. ותוך זה כבר פרק ששייך ליהדות גרמניה, ובדורות הקודמים, זה אולי לא שייך לנושא שלנו, מדוע שהוא התפתח כל כך מוכר, בכל אופן. כי הוא יצא מבית מאוד מאוד עני, באמת כפר לא רחוק ממנהיים, והיו 10 ילדים, וביניהם היו, נדמה לי, 7 בנות. אחת יותר מפוארת מן השנייה. ואז העירה צריך לחתן, האמא התאלמנה כבר כשאבא היה בן 12 נדמה לי, והארץ גם הלך שנה אחרי שנה, והם היו עניים נורא. ואז אבי, כבר בגיל צעיר היה צריך לפרנס את כל המשפחה הזאת.
ואז צריכים למצוא בחתן לכל הבנות האלה, ואז זה צריכים לתת להם שמיה, זאת אומרת, הוא הלך כמו חמור, רק בשביל קודם כל לסדר את המשפחה, ואז בסוף איכשהו מצא את הגויה הזאת. זה נורא יפה. אז כן, אז על ידי זה גם מחשבות על הגירה של ההורים לא עלו את דרכם, מכיוון שאליף לבנת היה מאוד מבוגר. הוא, בין כמה הוא היה הוא נפטר בפברואר 40 בגרמניה, אבל נפטר. ובפברואר 40 הוא היה כבר בין 76. זאת אומרת, אנחנו באמת היינו בעלים מאוד מאוחר. אז כלומר שכבר בכל השנים המחליות שבאמת היהודים ארזו ורצו לצאת, הם כבר לא דיברו על זה. זאת אומרת, הם נשארו כבר. והייתה לו עוד פרנסה לאבא, רק ל... במה הזה? הוא היה סוכן של בית חרושת, בית חרושת לסיגרים, והוא דווקא היה נורא חרוץ, בכלל רק הכיר את העבודה, והיה די עמיד. היה די עמיד עד שכמובן אחר כך הדברים, הוא בכל זאת, כשהבית חרושת הזה, שהוא גם כן היה בבעלות יהודית, עבר אריזה שלה. אז הוא איבד כמובן את הפרנסה, וזה היה, נדמה לי, רק ב-36 או 7. אז באמת היינו צריכים לחיות ממה שעוד נשאר, ואז בעשירי בנובמבר, ואז בכלל... איפה הייתם בבית? בשטוטגרט? כן, היינו בבית, אני הייתי בעבודה. מישהו מכם נעשה? לא, אבל לגמרי במזל, זה גם כן סיפור אופייני מאוד בהמון... ספר, קודם כל פשוט מעניין. טוב, אני קודם כל להקדים שמ-36 אני נכנסתי לנגריה בתור חניך, וולונטר, כמובן לא היה חוזה, כי זה כבר לא אי אפשר היה. ואצלנו עוד היו איזה מין מפעלים, בתי מלאכה ואיתרים שעוד קיבלו את החלוצים האלה. ואני בפירוש הכרתי לא כמו רובם על הכשרה חקלאית, אלא רציתי לעשות משהו בידיים, ונכנסתי לחניכות הזאת. למדתי 3 שנים נגרות. מותר לי. כן. בולט מאוד היחס של נוער עובד עבודה פיזית. עכשיו, זה רק תוצאה מהנאציזם, או שבכלל זה היה מעורה בנוער יהודי גרמני, שזה לא בושה לעבוד? לא, לגמרי לא. זה היה, זו הייתה החלטה שכלתנית למציאות. ובשבילנו זה היה ברור, זאת אומרת, ברגע שאנחנו ידענו, אנחנו נעלה, ברגע שקיבלנו באמת את כל החינוך הציוני, החלוצי, גם הסוציאליסטי בייזווי, כן? אז היה ברור בשבילנו שאין דרך אחרת מאשר עבודת כפיים. אבל לגבי נוער יהודי בכלל זה לא... לא, זה לא, זה לא דבר, זה לא היה דבר... ונגיד, קיומי בתוכם, לגמרי, להפך, זו הייתה החלטה אידיאולוגית ורציונלית לגמרי. וטוב, אז אצלי זה היה כבר, בכל אופן, לגבי היה ככה שתמיד אני אהבתי להתעסק עם הנגרים ועם האומנות, אפילו כשעוד היה אפשר לחשוב על זה, תמיד חלמתי על זה שאולי בכל זאת אוכל לקבל איזה לימודים בשטח האמנות, ואפילו אני זוכר שאימי עוד פעם הלכה איתי
לבית ספר לאומנות, כן, לאומנות ובשטוטגרט, שאלה אם אני יכול להתקבל, ב-34 או משהו כזה, כן, אז כבר זה לא היה אפשרי, אבל אז היה לי ברור שאני רוצה לעשות מדעות. ומדוע בעצם אז לא יצאנו כבר מגרמניה, נניח עם עליית נורמה, זה היה באמת למען ההורים, בגלל ההורים. הם, הרגשנו שהם, שהם היו נשארים זקנים לבדם בחזרה, באחורה, והדירה בשבילם לא באה בחשבון, בכל אופן, לפי דעתם, ואז אנחנו רצינו איפשהו, ידענו שנצא, אבל רצינו לחכות כמה שהדבר הזה אפשרי, כן, אז את שואלת על מה דיברנו, על ליל הבדולח. טוב, ליל הבדולח זה היה ככה, אני הייתי בעבודה בנגריה, והבוקר כמו כל יום נסעתי לשם באופניים, ואז אומרים לי הפועלים שם שהם היו נהדרים דרך אגב. הם אומרים, רולף, אתה יודע מה שקרה? אתה יודע שהציג את בית הכנסת שלכם. לא היה הפועלים, אלא זה היה אפילו בעל הבית. הוא קרא לי פנימה, הוא אומר, אתה יודע מה שקורה. ואני כמובן נורא נבהלתי, והוא אומר, אתה יודע מה, בוא תיסע לשם, תסתכל מה שמתרחש. ואז הוא נתן לי כוחש ליצור לשם. אני באתי ברחוק מרחוק, הייתי את הלהבות ואת ההמונים של אנשים. ואני בשטוטגרט היה על יד בית הכנסת, היה גוש כמה בניינים שהיו של הקהילה היהודית. ובתוך זה היה גם הבית חלוץ, כן, ששם התאכסנו קבוצת חלוצים, לא רק מהעיר, אלא שהיו בהכשרה או באיזשהו... וגם היה שם גם מה שנקרא יוג'ס יום, מועדון נוער של כל התנועות הנוער, וגם זה היה מאוד מסודר, ואני בא לשם לראות בדיוק איך שמשם עומד אוטו גדול של משטרה לפני הבית, ואת כל החבר'ה שלנו הכניסו שם פנימה, ואחר כך הרי הסתבר שהגיע את כולם לדחפו. ואני עסקתי הביתה כמובן, וראיתי שהבית בסדר, ואז מה קרה? סיפרו אחר כך השכנים. אבי באותם הימים היה חולה, ומיטה. אמי, שהיא אגב הייתה ב-17 שנה יותר צעירה מאבא, אבל היה לה, היה גם קטן בשנייה, זאת אומרת, היא לא שמעה צלצול, לא של טלפון ושלא של הדלת. חוץ מזה היא שמעה בצלצול. זה משהו עם הפרק ולקריאה. העיקר אז באו לקחת אותו. היא באו לקחת כולם. צלצלו. היא לא שמעה. היא לא שמעה את הצלצול. צלצלו עוד פעם, היא לא שמעה. אז הם ירדו קומה מתחת, גרנו בקומה השנייה מתחת, וגרה איזה משפחה של רוקח, גוי. שאלו, מה עם הריילים השם למעלה? אז האישה אמרה, מה אתם רוצים מהאיש הסכן? תעזבו אותו, זה איש סכן, מסכן. אז אמרו, טוב, תנו טוב. וזה היה כל כך אופייני לסוג מסוים של האוכלוסייה, בעיקר בדרום גרמניה, כן, שבאמת לא הייתה אנטישמיות מושרשת מאוד, לא בעיר. למרות הקתוליות. לא, שטוטגרט למשל הייתה ברובה פרוטסטנטית. כן, אבל גם בדרום. אבל גם בכל הכפרים, ממש ביער השחור, בשוורצמן, היו המון קהילות יהודיות קטנות בכפרים, הם אף פעם לא סבלו מאיזה אנטישמיות. זה עובדה הרי שזה ידוע, זה עובדה ידועה, שבשביל לבצע את ליל הבדולח הרי היוצרים להביא מהכפר השכן, בכדי שאלה יצרפו את בית הכנסת שלו.
אבל תוך שזה, זה, יש לי כמה דברים מוזרים ביותר, כן? הנה, למשל, כשאני, זה גם כן לא אשכח את הטמטום ואת התמימות של הגרמנים, של כמה גרמנים, שאני בשנת 39, אחרי ליל הבדולח, אחרי כל מה שהיה, אני הייתי צריך בעצם, הייתי שייך לאיזו קבוצה שאחר כך הגרה, עברה לאנגליה. ואני שייך, מבחינה חברתית, בתנועה, הייתי שייך לקבוצה הזאת. ורציתי להוציא פספורט. אחר כך לא הגעתי, כאן זה לא חשוב. והלכתי אל משרד המשטרה הקרוב באזור, אצלנו שם בשוטר, ובאתי, נכנסתי, שם ישב שוטר כזה, איש מבוגר יותר, אז אני, כן, מה אתה רוצה? אני אומר, תראה, אני רוצה להגיש בקשה לפספורט. שמה אתה רוצה את הפספורט? אמרתי, אני רוצה להגר. למה אתה רוצה להגר? אני אמרתי, תראה, אני יהודי, אני רוצה. אז הוא מסתכל על זה, וואי, כמה חבל, אנשים צעירים יפים כאלה. אני השתגעתי, באמת, הוא לא הבין מדוע אני צריך להגיד מה זה אומר, אבל זה אופייני. ואחיך? אחי הייתה לו מבחינה זו היסטוריה מאוד, מאוד מעניינת ומאוד טראגית בסוף, מכיוון שהוא גם כן היה עוד בגרמניה בתפקיד מאוד אחראי. בסוף הוא היה מרכז של איזה הכשרת, קבוצת הכשרה באיזה אחוזת הכשרה בסביבת ברלין. מבינקל? על יד וינקל, אני הייתי בבינקל. כן, ועל יד וינקל היה סקאבי. זה גם כן איזה מין דבר. ואחר כך הוא איתם, ממש עם הרכבת האחרונה, הוא עבר להולנד, והיה שם, זה נקרא ורקטורג, ושם הוא היה דמות מאוד מצליחה, הוא היה הרבה יותר, דמות הרבה יותר דומיננטית ממני, יותר אינטליגנט, יותר אינטלקטואלי, טיפוס יותר אינטלקטואלי. והוא אחר כך, כשהם ירדו למחתרת, הוא ניצל את העובדה שהוא חצי יהודי, והוא לחם על זה שלא יצטרך לענות את הכוחה. ויש לי עוד חילוף מכתבים ארוך עם הרייכסקומיסר בהולנד וכל הכל, שהוא עומד על זכותו, כי שם החוקים היו קצת אחרים של גרמניה, זכותו לא לצאת, כי הוא לא שייך, הוא הסתייג מן הקהילה היהודית לכאורה, כן? אבל לא בהרגשה. ולהפך קיבל מהם, יש לי הכל, יש לי ככה ניירות משם, מהקהילה למשל, באמסטרדם קיבל אישור שהוא לא שייך בכלל, הוא אף פעם לא היה שייך לקהילה היהודית וכל, אז הכל מחוברת כמובן. ובעזרת עורכי דין יהודים, אז הוא השיג בסוף את הזכות הזאת לא לצאת, כי אז הוא הפך לבלדר ולאחת המקשרים בין כל התאים של המחתרת החלוצית בעולם, היה יכול להסתובב באופן חופשי. ואחר כך הוא עבר לצרפת. ושם בתור איש אס אס גרמני, הוא, לא, איש אס אס הולנדי, עם כמובן ניירות מסוימים וככה, הוא הביא פועלים הולנדים, אם כביכול, בשביל לעבוד בפיצורים שם, ובצורה כזאת הבריח חלוצים לצרפת ומצרפת לספרד. הוא היה אחת מהאנשים המרכזיים בכל הסיפור הזה, ואחר כך תפסו אותם, את כל הקבוצה הזאת, שושו. והוא ישב, והוא, טוב, הוא ישב ולא הצליחו להוציא ממנו, עינו אותו נורא,
ואחר כך הוא ישב בפריז, ואחר כך הוא העביר אותו. כנראה הכינו איזשהו פרוצס גדול בכל העניין הזה, אלה שעוד לא הספיקו לעבוד אותם. והעביר אותם לגרמניה, ובאמצע דרך הרכבת הופצצה על ידי בנות הברית, וכל הניירות הלוואי הלכו לבוא. הוא יצא בשלם, זה הגיע לגרמניה, לא ידעו מה זה, מי הוא. וחשבו שהוא פוליטי, מה שנקרא פוליטי, אבל לא יהודי. ואז הכניס אותו לבוכנבלד, אבל לא לאלו, הוא כסף אחר כך. מה שהציל אותי, שהכניס אותו לעצירים הפוליטיים ולא ליהודים. ואז שהוא עבר ממחנה למחנה למחנה, ובסוף, בסוף המלחמה, הוא היה באיזה מין קומנדו מעופף של עצירי קצת, שהיו צריכים לתקן מיד את קווי הרכבת, איפה שהופצצו בצפון גרמניה, לטמבול, ואז בא הסוף, והסוף המלחמה, ואז באה פעולת ההצלה של הצלף האדום, והעביר אותם לשוודיה, והכל יפה וטוב. מרבנצברג? בבקשה? מרבנצברג? לא, הם אספו אז. מיד, מה שהיה בצפון גרמניה, איכשהו הם פשטו על כל, והם אספו רק מה שיכלו למצוא. והוא שם היה איזה חודש וחצי, חודשיים, ולהבראה. בשוודיה? ואז בשוודיה, וכתבנו לחביבי, עכשיו מספיק, עכשיו יאללה, הבית. והוא אומר, כן, הוא יבוא, אבל הוא צריך קודם לחזור להולנד, לראות מי נשאר, מה למצוא את החברים שלו, ואז הם כולם יעבור ביחד. הוא בא להולנד, ושם נספה. בתאונה דרכים, עד עכשיו לא ברור מה היה, אחרי כל מה שהוא עבר, כן? וזה, אז זה הסיפור של אחי. אבל תוצאי זה שבאמת לא נוגע לי. זה נוגע, אבל זה נורא. נכון, זה באמת... נמשיך איתך בכל זאת. תראי, עכשיו, סליחה, אני ברצון אמשיך איתכם, אבל תעשו. ואני לא אפריע, אז אולי תעשו. לא, בעיקר תגידי מה שאת רוצה לשמוע. בסדר, עבר ליל הבדולח, נשאר. כן, עבר ליל הבדולח, כן, נכון. אז קודם כל ברור לגמרי שבכל השנים, מ-33 למעשה, יותר היה ברור לנו, הייתה ברורה הדרך בשבילנו, כן? והיינו בקשר עם הזורע כבר אז. כן? לא, בצורה כזאת שהגרת יורקת, במידה שעוד היו קיימים, עד 39 היו קיימים באופן רשמי, היו העלונים והמכתבים מהקיבוץ, וזה היה הקיבוץ שלנו, כי הוא יכול לדעת את זה. ובעצם, בבקשה? ויצאת להכשרה אחרי זה? ואז, לא, אז ב-36, כאמור, עזבתי את בית הספר, הייתי 3 שנים, בשטוטגרד ובנגריה הזאת, ואחרי זה קראו לי להדריך קבוצת נוער, קבוצת ילדים במעשה, זה הייתה בגוטווינקל. ששם, וזה היה באמת אחרי, כבר אחרי ליל הבדולח, אחרי שכל בכלל, כל העסק הזה לגמרי התדרדר ולגמרי התמוסס.